טוב, אז היום החלטתי לשתף אתכם בכמה תרגילים עם הכדוריים האלה, הכדור הכפול. תרגילים שאני אוהבת לעשות לפני תחילה של תרגול, או ככה לשחרור של גב תחתון, איזון של האגן. אז אתם מוזמנות להצטרף אליי. נתחיל בשכיבה על הגב. ואנחנו מניחות את הכדורים ממש מתחת לאגן, מתחת לישבן. ורק לוקחות כאן כמה נשימות. הכדורים ממש נמצאים מתחת לעצם הסקרום. וזה יכול להיות קצת רגיש. תנו לאגן לשקוע לתוך הכדורים, רק לנשום ולתת לגוף לנוח כאן רגע. במקום הזה אנחנו מגייסות את שרירי הבטן ומנתקות רגל אחת באוויר ולהניח בחזרה. ורגל שנייה. המטרה כאן, למרות שמתקיים גיוס של בטן, המטרה היא בעצם להעמיק את הלחיצה בחלק האחורי. עכשיו נשאר עם רגל ימין אלינו ונחבק אותה. זה גורם לגלגול של האגן פנימה. וניישר את רגל שמאל קדימה. נעריך את העורף, המרפקים פתוחים לצדדים. לנשום ולקרב עוד ועוד את הרגל אל הגוף. אפשר לעשות את התרגילים האלה גם עם כדור טניס או כל כדור עיסוי אחר. אפשר להניח גם 2 כדורים בתוך גרב ולעשות קשר כדי שהם לא יברחו, וגם קשר באמצע. לנשום. ואפשר לנסות גם לשנות את הזווית במפרק הירך. קצת החוצה, למרכז. לחפש מה הזווית שטובה לכם ונוחה לכם עכשיו, ואיפה אתם צריכות עוד קצת לעבוד. אוקיי, להעריך את רגל שמאל, אפשר לתת לה קצת להתרומם מהרצפה, ככה באופן פסיבי, ואפשר גם לעשות מין נדנוד קטן, שקורה בעצם על ידי זה שאני מושכת את הרגל עוד ועוד אליי, ואז האגן קצת מתגלגל פנימה. נחליף רגליים. אוקיי, עבודה מאוד עדינה ואיטית עם תשומת לב. נשימה, ליישר את רגל ימין, להעריך אותה. אפשר שם לשחק בין הפוינט והפלקס. ותשימו לב, אם אתם עוד מעריכות את הרגל קדימה, יכול שהיא מתנתקת וזה בסדר. אנחנו כן רוצות לחפש גם את האורך באזור הקדמי של מפרק ירך ימין. לנשום, לקרב עוד את הרגל אלינו, ואפשר לחפש כאן שוב גם פה את הזווית. אם טוב לנו יותר עם הרגל קצת החוצה לכיוון בית השכי, או ממש ישר לכיוון הכתף. ממש מה שטוב לכם, זה בסדר. להעריך עוד את רגל ימין. קצת נדנוד. ולשחרר. עכשיו נעלה את הכדורים קצת יותר גבוה. אוקיי? ממש לאזור בסיס הסקרום, אוקיי? בסיס האגן והחיבור עם החוליה האחרונה בגב. אוקיי? אני מרימה קצת את הידיים כדי שתראו את המיקום של הכדור. אבל בעיקרון אני מניחה את הידיים לצידי הגוף. אז פה אנחנו מתחילים בגלגול של האגן החוצה ופנימה,
וזה בסדר לתת לאגן ממש כאן להתקשט לגב התחתון. תוך כדי הגלגול של האגן פנימה והחוצה, אם יש אזורים שהם יותר ככה רגישים, אני יכולה גם קצת לעצור וללחוץ. אוקיי? כרגע בואו נטה את האגן מעט ימינה, נלחץ את האזור האחורי לתוך הכדור הימני, אוקיי? הכדור השמאלי כרגע נוגע ממש ברפרוף, כמעט לא נוגע, וממש ככה עוד להעמיק את הלחיצה אל צד ימין, ונעשה את אותו דבר לשמאל. כאילו שאנחנו רוצות להרחיק את האזור המקובץ הזה, שאנחנו בעצם נמצאות כרגע על הבסיס העליון, על הגבול העליון של עצמות האיליום, אוקיי? עצמות האגן. ממש אפשר להרגיש שאתם לוחצות כנגד העצם, ויש שם חיבורים של שרירים שגורמים להמון עומס ומתח באזור האגן והגב התחתון. אז על ידי הלחיצה הזאת אנחנו מנסות להוריד את המתח הזה. אוקיי, אז אפשר לחיצה ושהייה, או קצת ממש להתגלגל מעט הלוך חזור במקום הזה. ומפה נעלה את הכדור קצת יותר גבוה, עוד חוליה 2, ושוב נעשה גלגול של האגן פנימה והחוצה. עם נשימה, ונעלה עוד קצת למעלה. אוקיי, אפשר להרים את הידיים, גלגל את האגן פנימה והחוצה, ועל ידי גלגול האגן וגיוס הבטן, אפשר עוד להפעיל לחץ כנגד הכדורים, וממש ליצור כמו לחיצות עיסוי לאורך זוקפי הגב. אנחנו מעלות עוד קצת את הכדורים, פה זה כבר ממש ממש רגיש, ואני עולה מכאן לעמות. מתחילה קצת לנסוע, בהתחלה נסיעה מאוד מאוד קטנה ועדינה, שגדלה בהתאם לתחושה. אוקיי, אפשר להגדיל את הטווח, אפשר לנסוע ממש עד הגב התחתון, אפשר כמובן לשנות קצת את המיקום של הידיים אם צריך. אוקיי, אין פה נכון ולא נכון, תשחקו עם זה, תכירו את העיסוי הזה עם הכדורים, תכירו את הגוף שלכם. ומפה אני עולה אפילו עוד יותר גבוה לכיוון הקו התחתון של השכמות, ופותחת את בטח הזה לאחור. האזור הזה, המסה השרירית פה היא מאוד דקה ועדינה, אז אם זה כואב תהיו עדינות. לסגור מעט את המרפקים, ולהרים טיפונת את האגן ולנסוע. פה זה כבר מאוד מאוד כואב, אם זה כואב מדי אפשר להוסיף תמיכה, או אפשר פשוט להניח את האגן ולשהות. אוקיי? אם להרים את האגן ולנסוע זה כואב, אז רק להגיע לנקודה ולהניח את האגן שם ולשהות ולהשקיע ככה עוד תשומת לב בנשימה. כאן יש כמה קנקים באזור הגב העליון שאוהבים לפעמים לצאת, זה מאוד נחמד. כמובן להיות עדינות עם זה, במיוחד למי שיש מצבים של אוסטאופורוזיס, אוקיי?
ואני עולה מכאן עד ממש לאזור הטרפז, לאורך הצוואר, לאט לאט, ועוזרת לכדור קצת להגיע לבסיס הגולגולת. פה אנחנו עושים תנועה של כן עם הראש. להרים ולהוריד. ואפשר להוסיף לזה תנועה של האגן, שאם הראש והצוואר לגמרי רפואיים, אז כשנעשה את התנועה עם האגן פנימה והחוצה, אז באופן טבעי תקרה גם תנועה בראש, כמובן. מכאן נעצור. אם צריך קצת למקם את הכדור, אוקיי? ואנחנו עושות תנועה מאוד מאוד קטנה של סייד בנדינג, קירוב של האוזן הימנית לכתף הימנית, אבל מהר ולצד השני. עכשיו מהר מאוד בסייד בנדינג הזה, קחו את אוזן ימין לכתף ימין, זה כל כך קטן, מיד נתקעים בכדור הימני, ואז אפשר להרגיש את הזיז הצידי של נתקע בצד שמאל, אוקיי? הזיז הצידי של החוליה. עכשיו קחו את האוזן השמאלית לכיוון הכתף השמאלית, ומרגישים את הלחיצה כנגד הכדור הימני, אוקיי? ותעמיקו את שתי הלחיצות האלה. האזור השמאלי נלחץ כנגד הכדור השמאלי, והאזור הימני נלחץ כנגד הכדור הימני. נוציא את הכדור, ורק ניקח רגע. ועכשיו נעבור רגע לישיבה על הברכיים. נשים את הכדור קרוב לאזור הקרסול בצד אחד. אפשר בעיקרון לעשות את זה גם עם כדור טניס או כדור עיסוי רגיל, אבל יש משהו מאוד נוח בכדור הכפול הזה, אוקיי? כי זה פשוט לא בורח. עכשיו זה מאוד כואב, אז בעדינות אני אוהבת לפעמים אפילו להניח את המשקל קדימה, רק לנשום, ולאט לאט לעלות. עוד קצת ועוד קצת למעלה. לאורך השוק. אנחנו בעצם לוחצות את שרירי השוק ומעודדות שם זרימה של דם, ריכוך של הפאשיה. אוקיי, אפשר להגיע ממש עד מאחורי הברך. ונעבור לצד השני. אפשר לשבת, אם זה כואב מדי, אז לתמוך קדימה. לנשום, באמת אין בזה איזשהו משהו הישגי או מה יותר טוב אם להישען קדימה או לשבת זקוף. יש לכם מטרה לעשות עיסוי כאן לשוק, תעשו מה שצריך בשביל להגיע לשם עם כמה שפחות מתח באזורים אחרים של הגוף. עוד אזור שאני מאוד אוהבת לעשות זה האזור התחתון, אוקיי, של שוק, בצורה כזאת, אוקיי, וגם פה להתקדם. להתקדם בהדרגה, אפשר גם קצת לנסוע על הכדור. אם יש לכם רגישות באזור הזה, אז אתם מאוד מאוד תרגישו כאן את העבודה, ולמי שאין רגישות אז יכול להיות שתרגישו שזה כאילו פחות אפקטיבי, או לא תבינו למה בכלל לעשות באזור הזה, אבל למי שיש היסטוריה של
פציעות בקרסול, ברך, מפרק ירך או דברים כאלה, אז זה מאוד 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 רלוונטי. אז עברתי לרגל השנייה, אז אפשר או לשהות בנקודה, או ככה קצת לנסוע עם זה, כמו שכבר הבנתם. לנשום. והאזור העיקרי, דרך אגב, שנלחץ, הוא יותר האזור הצידי. זאת אומרת, הכדור החיצוני הוא זה כרגע שיותר עושה את העבודה. אוקיי. וזה אולי היום.